שלוש, שתיים, אחת, צא! מחפים עליהם. לצאת. קדימה, לצאת, לצאת בפרסון, לצאת. קדימה, עכשיו לא רוצים את הראש. מבין, מבין. אנחנו מחופים. למה אתה מוציא? מי אומר על הספקי חול? אתם מחופים. אתם אפי, מה אתה עושה עם האקדח? קדימה, קדימה, לצאת, לצאת, מטרה אחת, נו, לצאת, צאת השני! שני בלגן. שני, שני לסגל. שני יוצא. אנחנו מחפים. שני מאחור. שון, אם אני בהיקופפות ועל הסקרי החול, אני יכול לשים את ה... אתם מחפים. אתם מחפים. אהלן, תראינו. מחפים, תראינו. לסקט, לסקט. לסקט. לראות, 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 תראינו, אני אוקיי, צוות ראשון, לסקט. רגע, תראינו. זורק השם. צוות שני לצאת. מוספים. צוות שני לצאת. לצאת, לסקט, קדימה. חדל, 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 חדל.